סוציאליזם רצוני, קהילתי, אני הייתי קורא לזה סוציאליזם מלמטה, המתחיל מן האדם אל הקהילה, אל ברית הקהילות, אבל מבלי להיקלע לאשליה שאפשר שתתקיים חברה בלי מדינה. ולכן צריך להיות גם מעורב בענייני המדינה, במאבק הפוליטי, במאבק השלטוני. נכון שאי אפשר להגשים סוציאליזם בכפייה, אבל אי אפשר לחיות באשליה שאין מדינה. אם לעבור, ואני רואה שהשעון אומר שאולי צריך גם להגיע לסיום, אם לעבור לשאלה של המשבר שנקלעה אליו התנועה הקיבוצית, המשבר הכלכלי-פיננסי שנקלענו אליו, שדחף קיבוצים רבים למצב של חוסר רווחיות, של חוב גדול, של חוסר יכולת לצאת מהחוב שמנפיק ריבית מטורפת. אם שואלים למה נקלענו למשבר הזה, האם המשבר הזה הוא משבר השותפות, משבר היחד, משבר הקואופרציה, או יש לו נימוקים אחרים, לי אין שום ספק שאחד הנימוקים למשבר הזה זה הקצר שנוצר בין הסוציאליזם הקהילתי לבין המדיניות של השלטון, שאין מנוס ממנו. היום יש לנו פרספקטיבה היסטורית להסתכל אחורנית על אותם 25 שנים ראשונות מ-48, בעצם כמעט 30 שנה עד 77, קרוב ל-30 שנה. אני מדבר על 25 כי באמת מלחמת יום הכיפורים קצת עצרה בגלל העלות הכלכלית האדירה של המלחמה הקשה הזאת. אבל 25-30 שנה ששלטון תנועת העבודה בארץ הוכיח מה אפשר לעשות כאשר ישנה שותפות בין הסוציאליזם מלמטה והמדיניות המקרו-כלכלית מלמעלה. בואו נחשוב, החברה של 650 אלף איש קלטה תוך 3.5 שנים עוד 650 אלף. אחרי 17 שנה שוב פעם הכפילה את עצמה. הקימה כפרים בלי סוף, מושבים, עיירות פיתוח, מפעלים לאומיים, מוביל ארצי, נמל אשדוד, הקור בדימונה. הקימה מערכת חינוך ובריאות באמת מהטובים שבעולם, עם צמיחה של 10% לשנה בלי אינפלציה, עם אינפלציה סבירה 5-7% לשנה. באמת אחד הדברים המופלאים. וקמה פה חברה שיש בה מצד אחד רמת חיים סבירה לעובד, הישגים מקצועיים, מצד שני מדינת רווחה עם חינוך ובריאות ציבוריים שוויוניים, משק שמתפתח, צורות חיים שאינם בנויות על תאוות הבצע ועל השליטה של הקניין הפרטי, משק קואופרטיבי ומשק הסתדרותי ומשק ממלכתי וגם משק פרטי. כל זה נהרס כאשר התחלף השלטון. והיום יש לנו פרספקטיבה לראות מה עושים חילופי שלטון, מה עושות אידיאולוגיות, איך האידיאולוגיה היא כוח אדיר. כי מה עשה שר האוצר הראשון של הליכוד, ארליך? הוא היה בעל אידיאולוגיה ליברלית,
והוא אמר, נבטל את הפיקוח על מטבע חוץ, ניתן דרור לכל הפעילות הכלכלית, זה יפסה אותנו למדינה הכי מפותחת, נהיה כמו שוויץ, והתוצאה הייתה בדיוק הפוכה. השד האינפלציוני יצא מהבקבוק ואי אפשר היה להשתלט עליו. למרות שלא קלטו עלייה שהכפילה את היישוב, למרות שלא הקימו שום מפעל לאומי שבדרך כלל פיתוח יוצר אינפלציה. פשוט השד האינפלציוני יצא מהבקבוק ולא הייתה עליו שליטה. אבל היות ורצו להיות פופוליסטים, ורצו של כולם יהיה טוב, אז הביאו באמת הון לארץ, עשו קפיטליזם צרכני. יש ארצות קפיטליסטיות שהן יצרניות, שהן מגדילות את הפוטנציאל היצרני לפחות של המדינה. אז יש צמיחה ואפשר גם להעלות את רמת החיים. אבל מה שיצרו בישראל זה קפיטליזם צרכני. כמו שאני חושב שאנחנו צריכים היום לדגול בסוציאליזם יצרני. סוציאליזם שזוכר שלא מספיק לחלק את העוגה, אלא צריך גם ליצור אותה ולהגדיל אותה. ומה שקרה לנו זה שבתקופה האינפלציונית, דווקא מפני שאנחנו חשנו שנוצר פה, או יכול להיווצר איזה קרע בין ההגשמה העצמית שלנו מלמטה ובין השלטון, אמרנו אנחנו צריכים ליצור לעצמנו בסיס כלכלי כדי שנהיה חזקים מול שלטון עוין. ופה הכוונות הובילו לגיהנום. גייסנו הון, גייסנו יותר מדי הון, ולא השקענו אותו בשכל. הדברים כבר ידועים. חלק מההון, בגלל השפע, הפכנו להיות מלווים שלו בשוק האפור והוליכו אותנו שולל. חלק מההון הושקע בצרכנות, ובדיוק באותה תקופה הייתה אצלנו המהפכה, אולי לא מהפכה, הייתי אומר, יצרנו איזון חדש בין המשפחה ובין הקולקטיב, וביצענו את הלינה המשפחתית, לפחות בתקם, וחלק גדול מההון הושקע בבנייה, בצרכנות. אחד הדברים הלא מובנים לי זה מה קרה בקיבוץ הארצי. כן? אחד הדברים הלא מובנים לי זה מדוע סדרי הגודל של החוב אצלהם הם כמונו ואולי אפילו יותר, למרות שהם לא ביצעו את המבצע הצרכני הזה, שבדיעבד אני חושב שהוא, עם כל מה שאני לא הצבעתי עבורו, אבל אני חושב שהיה בו גם משהו חיובי, הוא יצר איזה איזון, איזון שהוא הרבה יותר מייצב את החברה הקיבוצית. כן, יכול להיות. אומרים גם שהדירות בלי הלינה המשפחתית היו מלכתחילה יותר גדולות אצלהם. והדבר השלישי שקרה לנו עם ההון זה שנכנסנו באינטנסיביות גדולה מאוד לעידן התעשייתי. ואני אגיד מילה על העידן התעשייתי, ואולי בזה אני אגמור את דברי הפתיחה. תראו, כניסה לעידן תעשייתי כרוכה במשברים. היא תהליך, והיא תהליך שיש בו גאות ושפל, כפי שרמזתי כבר קודם. והיא קשורה במשברים. אם מסתכלים על המהפכה התעשייתית בעולם הקפיטליסטי, ככה 200 שנים של מהפכה תעשייתית, אז אנחנו בהחלט רואים את הקשיים החברתיים העצומים שהיא הייתה כרוכה בהם. בשלב הראשון זה יצרת אחד במאי. הכניסה לתעשייה הייתה בנויה על עבודה קשה של הפועלים, על עבודת ילדים, על בתי מלאכה מדכאים. בשלבים יותר מפותחים של הקפיטליזם, התאוס והמערכת הפיננסית שהזינה אותו, הביאה למשברים הגלובליים. המשבר הכי גדול, הכי מפורסם של 29,
ששינה את פני העולם, יצר בארצות הברית את הניו דיל, אבל העלה את הנאציזם, העלה את הפשיזם, הביא בסופו של דבר למלחמת העולם השנייה. עכשיו אם תיקחו את המהפכה התעשייתית בברית המועצות, בארצות הקומוניסטיות, כרוכה בייסורים גדולים, בהתאמה של העיקרות לתעשייה, התאמה קשה מאוד. סטלין עשה גם את הקולקטיביזציה, גם את הכניסה לטכנולוגיה מודרנית בחקלאות, וגם את התיעוש הסובייטי עשה בדרכים מאוד אכזריות. גם הכניסה שלנו לתיעוש כרוכה בבעיות. זה לא שפתאום מחליטים לעבור מחקלאות לתעשייה ויודעים איך להתמודד עם שוק מטורף, מקומי ועולמי. ואולי אחת הבעיות שלנו הייתה שהיה לנו כסף להשקיע בתעשיות מבלי שבדקנו אותם באופן יסודי. לא בנינו אותם בדרך הדרגתית. כפי שצריך היה להקים מפעל בזר אנפין, לייצר, לשווק, להרוויח, להרחיב, אלא בנינו את המפעלים כפי שהם צריכים להיות בצורתם הסופית, עוד בלי שהיה לנו בכלל שוק. וכך קרה שהתהליכים במקרו, הסנברים של האינפלציה, ודווקא הפרדוקס שאפשר היה לגייס חול, הוא מונח ביסוד המשבר. אני לא חושב שזה משבר השותפות. אני חושב שאם אנחנו משווים את עצמנו לסקטורים אחרים שזוזעו על ידי תהליכי מקרו, אז אנחנו סקטור שבסך הכל בזכות גם השותפות בתוך כל קיבוץ וגם העזרה הדדית בין הקיבוצים, הוא סקטור שלמרות שאולי גייס הכי הרבה הון והיה בעל החוב הכי גדול בתקופה שנתנו זבנג לאינפלציה ועצרו את האשראי ולא אפשרו למחזר חובות והריבית הייתה גבוהה ויצרה את הסחרור שאי אפשר לצאת ממנו של חוסר יכולת להחזיר חובות ושל הנפקה של ריבית חריגה. אבל דווקא אנחנו, כל עוד אנשים לא התייאשו, לצערי לא מעט אנשים התייאשו, אנחנו סקטור שעם כל הזעזועים הצליח לשמור על עצמו כסקטור מאורגן, לא אנרכי. ואנחנו בשנים האחרונות גם מגבירים את התפוקה עם פחות אנשים. התפוקה למועסק אצלנו גדלה. ואני מאמין, אני לא רוצה לעסוק בזה היום, אלא אם יהיו שאלות, שאם יהיה פתרון לגובה החוב על ידי מחיקה חלקית ועל ידי פריסה, אנחנו יכולים לחזור ולעמוד על רגלינו, ואני מקווה לא לעשות טעויות כאלה בעתיד. אבל אם אני חוזר לראיית המקרו, מה שרציתי לעשות הערב, זה כאשר נוצר נתק בין ההגשמה הסוציאליסטית מלמטה לבין המדיניות של השלטון, נקלעים בהחלט למשברים. וכאשר אני מציע לחזור לסוציאליזם האוטופי, לחזור לסוציאליזם הרצוני, לחזור לסוציאליזם הקהילתי, תבחרו איזה שם שיותר נראה לכם, לחזור לסוציאליזם מלמטה, שמתחיל מהיחיד, מרצונו, מההתלכדות שלו עם חבריו, אני לא מציע לחזור לטעות האנרכיסטית שאפשר בלי שלטון. שיכולים להגיד, זה לא מעניין אותנו. ואנחנו לא נטיל את משקלנו על כף המאזניים. אם לעשות את הדברים אקטואליים, עם כל ההיסוסים, עם כל החיבוטים שהיו לי, הייתי בהכרה הצלולה, בעד כניסה לממשלה בראשות שמיר, שזה לא תענוג הכי גדול, וזה הרבה יותר נעים להיות באופוזיציה ולבקר ממשלה
ולחלום על זה שנהיה אלטרנטיבה בעוד כמה שנים. אבל הייתי בדעה צלולה שצריך להיכנס לממשלה הזאת ולעשות חבר מפלגת העבודה לשר אוצר כדי להחזיק במנופים הכלכליים. מבחינה הזאת בהחלט לא הייתי אנרכיסט. והכל היה מכוון לכך שמשרד האוצר יגבש יחד עם הבנקים ויחד איתנו תוכנית להסדר חובות. אולי מילה אחרונה, אין שום ספק שאנחנו בכל תקופה צריכים לבחון כל דבר מחדש. בוודאי צריך לבחון דפוסים ומסגרות וכלים ומכשירים. בכלל צריך להבחין בין ערכים, בין עקרונות יסוד לבין דפוסים, מסגרות, כלים, מכשירים. בחיים הקיבוציים יש צד מהותי ויש צד אינסטרומנטלי. במהות צריך לשמור שהקיבוץ לא יחדל מלהיות קיבוץ. מבחינה אינסטרומנטלית מותר לחולל שינויים וחידושים ולהכניס דברים חדשים. יחד עם זה, אני לא בין אלה שגורס שיש פה משבר סטרוקטורלי של הקיבוץ. וההוכחה לתזה הזאת היא גם הוכחה אמפירית. אני לא מהסס לחזור על זה, גם בכתיבה וגם באמירה מדי פעם, שלמשל הקיבוץ הדתי לא נקלע למשבר כלכלי פיננסי. בניסיון להסביר מדוע מוצדק שיהיה הסדר כלכלי עם התנועה הקיבוצית, באיסורים שעברנו בוועדת הכספים כאשר הציגו אותנו כשודדי הקופה הציבורית, כשלומיאלים וכל מיני כינויים, היה לנו נוח להגיד שאנחנו דואגים גם לשני קיבוצים של אגודת ישראל שהם קשורים איתנו, חפץ חיים ושעלבים, שמושב שיתופי כזה. ואמרנו, זה לא רק קיבוצים, זה גם מושבים שיתופיים, כלומר כדי להראות שזה דבר פלורליסטי. לא יכולנו להכניס את הקיבוץ הדתי, כי הוא לא בצרה. עד שיום בעיר אחד, אריה קרול, אומר לי, שמע, אתה יודע מה, יש לנו שני קיבוצים שיש להם קצת חוב. למה לא בהזדמנות הזאת, קח אותם, אמרתי, יופי. הפלורליזם נעשה יותר מקיף. אבל למען האמת, אמנם תנועה קיבוצית קטנה, זה לא משנה. תנועה קיבוצית שבתקופה האינפלציונית, לא גייסה עוד. אהרון, הם חיו ברמת חיים שאני חושב שאנחנו היינו מוכנים לה. בסדר. אתה יודע מה, רמת חיים, אתה יודע, אני לא יודע, רמת החיים היא נמוכה בגלל ריבוי הילדים במשפחה. היא לא נמוכה בדברים אחרים, היא נמוכה מפני שמספר הילדים הוא 7 או 8. וזה מוריד את רמת החיים לנפש. אתה יודע מה? קיבוץ כמו יבנה, לא יודע מה לעשות עם הכסף ונשאר ברמת חיים נמוכה. זה לא שחסר להם, זה חלק אולי עם האידיאולוגיה. פה נשאר ערך של הסתפקות במועט, שאנחנו נפרדנו ממנו. ואני לא רואה אסון בפרידה מערך של הסתפקות במועט. כי אם אפשר לעלות רמת חיים, זה לא דבר פסול, זה בקו ההתפתחות ההיסטורית. אבל המעניין הוא ש... כשאתה דבק בערך של הסתפקות במועט, א', אתה נעשה עשיר, אתה נעשה רווחי, ואם אתה ממשיך לדבוק בו, אתה מגיע באמת למצב שאתה לא יודע מה לעשות עם הכסף. אני זוכר שלמדתי פעם היסטוריה של ימי הביניים, למדתי על ארגון של מנזרים, ציסטרציאנזים, פעם לא יכולתי לומר את זה, והם היו מאוד פרודוקטיביים, היו מבראים יערות, ומגדלים, עושים חקלאות, ומהעצים יוצרים תעשיית עץ בימי הביניים במאה ה-12. אבל האידיאולוגיה הייתה הסתפקות במועט, והם נעשו עשירים ככל.
זה, אגב, מקס ובר גם טען שהקפיטליזם בכלל נוצר בגלל האתוס של הסתפקות במועט. תראה, זאת בעיה היום של קיבוץ כמו הגושרים. האם ברגע שאתה מגיע לזה, שאין לך חוב נטו בכלל, שמצטברים אצלך אמצעים נזילים, אתה נשאר נאמן להסתפקות במועט, או אתה אומר, בואו נשתבל. ואני צריך להגיד לזכות הגושרים, אז לא שהם הגיעו להסתפקות במועט, שאם לא שיפצו לוותיקים, אז היום הם ישפצו לוותיקים. ואני מתאר לעצמי שעוד שנה, שנתיים, יסדרו את חדר האוכל. הוא חדר אוכל מאוד לא אסתטי. אבל בסך הכל הם אומרים, בוא, אסור להשתלם. וטוב, נראה איך נגיע לזה בכל הקיבוצים. אבל אני רק טוען שהקיבוץ הדתי לא זוזה, אבל אם אתם רוצים... באיפה? בקיבוץ הדתי? אני לא שם לב שיש משבר אידיאולוגי. יש להם... המשבר היחידי שאני שם לב שישנו, וזה אחד המשברים גם האופיינים לנו, זה המשכיות הדור הצעיר. אבל זה סיפור אחר, שצריך להקדיש לו שיחה בפני עצמה. מה שקורה היום עם הדור הצעיר, אם להגיד על זה מילה, זה משפיע גם עליהם, זה מעניין. זה שתקופת ההתבגרות הועברה מגיל 14-18 לגיל 20-30. היום בפסיכולוגיה המודרנית ממציאים גם את המושג חדש, שאנחנו תרגמנו אותו בעברית למושג עלומים. יוס, עלומים. כמו שאני פעם חיטטתי בספרי פסיכולוגיה שלפני 50-60 שנה, לא מצאתי את הביטוי אדולסנס, התבגרות. כי לא ידעו דבר כזה. הייתה תקופה שלא הייתה תקופת מעבר. הילד עבר מילדות לבגרות, בקפיצת דרך, בר מצווה. בגיל 13 נעשה את המבוגר. עד אז אתה פטור מעול מצוות, מגיל 13 אתה נושא בעול מצוות, ואבא אומר ברוך ש... קראת באנגלית, בספרדית... בספרדית זה היה, יכול להיות. באנגלית לא מצאתי, אני לא קורא ספרדית, אז זה אולי חסרון שלי. אבל אחר כך התחילו להשתמש במושג התבגרות. היום רואים את זה בכל העולם, וזה מאוד בולט בעולם הסטודנטלי, שההתבגרות, כלומר, התקופת המעבר בין הילדות לבגרות מתארכת. הבגרות הביולוגית, 100%. הבגרות הסוציולוגית, עדיין לא. עדיין לא נוטלים אחריות. ובתנועה הקיבוצית, משום מה, התקופת העלומים היא הממושכת ביותר. אולי בגלל היציאה מהחממה, ואז רוצים... למשוך אותה ולטייל בעולם וסקרנות וכולי וכולי, אבל זוהי עובדה. ואז יש מין בריחה מאחריות, וזה רואים גם בקיבוץ הדתי. כשאצלם זה מתבטא בבריחה מעול מצוות. לא מקיימים את כל המצוות, והם נוקשים מאוד. ברגע שהם מגלים שהאדם לא מקבל את כל המצוות, הם מוציאים אותו. אבל בסך הכל אני לא רואה שם משבר אידיאולוגי. יש אצלהם פחד שאם יהיה משבר בתנועה הקיבוצית כולה, הם לא יחזיקו מעמד. התחושה הזאת היא תחושה, אני חושב, אמיתית וחשובה, שיש היום שותפות גורל של כל התנועה הקיבוצית. אבל אם אני עובר גם לתקם ולקיבוץ הארצי, כמובן שיש לנו עשרות קיבוצים רווחיים. ואני רק, אני מסביר את זה בשני הסברים. ההסבר האחד זה, נקרא לזה, המקריות של המהפכה התעשייתית. על כל זמן שהיינו חקלאים, היינו פחות או יותר באותה רמה. כל ידע עבר לכולם. כל הישג מקצועי במחקר, הופץ לכל החקלאים. אז היה קיבוץ שמגדלי הקוטנה הגיעו ל-500 קילו קוטנה, והיה קיבוץ שהגיעו ל-450.
ואני כבר לא מדבר שבתקופה החקלאית גם היה משטר, היה שלטון אוהד, היה שותפות בין המיקרו לבין המקרו. אגב, דבר שישנו בעולם היום מבחינת הסיוע לחקלאות בכל המשטרים, בסדרי גודל אדירים לעומת הסיוע שניתן היום בישראל. אז זה דבר אחד שמסביר את השוני בין הקיבוצים. מישהו נכנס לתעשייה מאוחר ונקלע לקשיים של הכלכלה המודרנית או של הכלכלה הישראלית, מישהו נכנס מוקדם. אבל זה רק הסבר אחד. ההסבר השני זה הניהול הכלכלי הסולידי. הניהול הכלכלי הסולידי. כל מקום שלא היה ניהול. היום יש כאלה שמגלים שצריך להרוויח. היום פתאום מישהו מגלה שרווח זה אחרי פחת. כי הרבה שנים דיברנו רק על מקור עצמי. למה דיברנו על מקור עצמי? מי יכול היה לחשב את הפחת בתקופה האינפלציונית המטורפת? מי ידע מה המחיר? אז נעצרו במקור העצמי. והיום חזרנו לרווח. כי באמת רווח של עסק, של קיבוץ, זה אחרי פחת. היום מגלים שצריך לעשות תמחיר של כל ענף, כדי לדעת אם הענף מרוויח או מפסיד. כל הדברים האלה היו ידועים. מי גילה את זה היום? מי שלא ניהל את עצמו באופן אחראי. אבל הדבר המעניין הוא זה, שאני, ובזה אני באמת גומר, אני ניסיתי לראות אם יש קשר בין רווחיות כלכלית ונאמנות ערכית. ולא גיליתי את הקשר הזה בקבוצה הרווחית. למשל, אני חושב שיש שני עקרונות שאם עליהם לא נשמור זה לא קיבוץ. זה עבודה עצמית. תמיד יש סטיות, אבל השאלה למה מגיעים? אם מספר העובדים השכירים הוא מינימלי או שמספר העובדים השכירים הוא יותר ממספר החברים. והדבר השני זה ניתוק הקשר בין המאמץ, התפוקה, המעמד בעבודה, ובין התגמול החברתי, מה שאנחנו קוראים השוויון לפי צרכים. אז כשבדקתי את הקיבוצים הרווחיים מבחינת הקנאות לעבודה עצמית, מצאתי הרבה קיבוצים רווחיים שהקנאות לעבודה עצמית היא מוחלטת. אני יודע, יוטבתה. מה? כפר עזה. חצרים, לא רציתי להתחיל מחצרים. לא רציתי להתחיל מחצרים. אז אמרתי יוטבתה ומעגל מיכאל ורביבים ובארי, גשר, קברי. למה חצרים, יוטבתה? זה נכון. בוא נוסיף את אשדות איחוד אולי. אבל באמת זה יותר מהמאוחד. זה יותר מהמאוחד. לעומת זאת, יש גם קיבוצים רווחיים עם עבודה שכירה. ופה תמצא גם האיחוד, דגניה א', כנרת, רמת יוחנן. שלושה קיבוצים רווחיים, אבל בכולם עבודה שכירה. במפעלים, בוודאי. אבל גם גבעות חיים. גם גבעת חיים איחוד זה קיבוץ רווחי מאוד, חלקו בזכות השילומים, אבל לא רק בזכות השילומים. ניהול בהחלט סולידי ותעשייה טובה שהיא משותפת עם גבעת חיים מאוחד, מצבה יותר מסובך, אבל בהחלט קיבוץ רווחי. אבל נכון, גם הקיבוץ הדתי, המעצור של עבודה שכירה הוא לא מעצור חזק. או אם אני ממשיך, עבודה שכירה רווחית זה שילר, זה יגור, שמפעל לגין, שיש שם שותפות גם שלון אמריקאי, בנוי בהחלט על עבודה שכירה. נען. כלומר, פה לא הלך לי. רציתי ככה, אתה יודע, אבל כאיש מדע, אני צריך לקבל את התוצאות. אני מוכרח את הדעות הקדומות שלי לשים בסוגריים. איך אמר בובר? שאתה עוסק במדע, שים את הערכים שלך בסוגריים, ואתה צריך לעמוד בעיניים פקוחות אל מול התגליות שגילית. אבל, בכל זאת, יש לי משהו. מה משהו? שאם אתם לוקחים את הקיבוצים הלא רווחיים, את הקיבוצים שנמצאים בקצה השני של הרשימה,
את הקיבוצים שרוב המחיקה הולכת אליהם. ויש לנו איזה 5-6 קיבוצים שמחצית המחיקה, מה שנקרא. מחצית המחיקה הולכת ל5 קיבוצים. אם כן, אם אתה מאתר את הקיבוצים שזקוקים למחיקה, בסך הכל זה אולי הצלה, אבל תאמינו לי שזה לא התענוג הכי גדול. אז כל הקיבוצים האלה, החמישה שמקבלים כמעט את מחצית המחיקה, שטופי עבודה שכירה. שטופי עבודה שכירה, ואפשר להוכיח שהיא אחד המקורות של הכישלון. ובהחלט אפשר להזכיר אותם, זה היום לא סודות, זה ברור חיל, וזה נצר סירני, וזה עינת, וזה שדות ים. זה משמר השרון, גם המאפייה משמר השרון היא בנויה על עבודה שכירה. ואחד הדברים, שוב פעם, הכי קשים אולי, זה שפרט לברור חיל, אלה קיבוצים קרובים לתל אביב. אין פה אפילו, אתה לא יכול להתייצב כשליח תנועה ולהגיד, אבל בזכות פיזור אוכלוסייה, ובזכות חלוציות בספר, הם ראויים לסיוע. אז אמנם כנראה החיים הם די מורכבים, והיחס בין רווחיות וערכיות הוא לא חד-חד ערכי, אבל בכל זאת, אם אני צריך לסיים במסר, וזה המסר שאני בהחלט מנסה להעביר אותו, זה שאני מאמין שאין ניגוד בין רווחיות וערכיות. ושבסך הכל אפשר להוכיח, וכבר לא נעשה את זה, שככל שאנחנו בקיבוץ חוזרים לנאמנות לערכים, לעבודה עצמית ולשיתוף החברים באינפורמציה ובאחריות ובמעורבות, וככל שאנחנו בתנועה נשמור על עזרה הדדית, כי בכל זאת פעם זוכים לגאות ופעם יורדים לשפל, כי זה עולם מטורף מסביבנו, ואתה לא יודע מחר איזה תעשייה תפשוט את הרגל לנוכח תחרות בעולם. אני לא יודע מה יקרה מחר לתעשיית הטפטוף, ומה יקרה מחר לסטוף טנדיזי. זה ממש נס שהגושרים מצליחים בכל משפט. כל מי שמנסה לחכות את המוצר שלהם, הם זוכים במשפט, והוא משלם כנס. אבל לא לעולם חוסן. בעולם המטורף הזה, שחברה ישראלית זוכה, מחר תהיה אופנה של גידול שערות, והעסק מתמוטט. זה עולם מטורף. לכן החשיבות של העזרה הדדית, שאנחנו רואים אותה כערך, כרעיון. כך שאני חושב שרווחיות וערכיות אינם סותרים זה את זה. אסור לשכוח את הבעיה של רווחיות, בעיקר כשאין היום גב שלטוני, אני מדבר באופן היסטורי, שתמיד מציל את החקלאות, שיש לו אחריות למגזר יצרני, שחושב על העתיד. תקופה ארידורית זו הייתה תקופה קלאסית. איך לא חושבים על חקלאות, לא חושבים על מגזר יצרני ולא חושבים על העתיד. כולם עושים חיים, אכול ושתו כי מחר נמות. הדולרים בסוף ברחו, קודם הביאו אותם בלי סוף. אבל לא עשו איתם שום דבר שיגדיל את הצמיחה ויגדיל את הייצוא, ובסופו של דבר הם ברחו. וכשפרס נכנס להיות ראש ממשלה, היה מטבע זר לשבועיים. כמעט זה הזכיר לי את אחרי מלחמת העצמאות. כשאשכול נכנס להיות שר אוצר, אמרו לו יש מטבע זר לכ-
קנייה של מספו ושל מזון ושל חיטה ושל דלק לשבועיים. אז אסור לשכוח את עניין הרווחיות, ואנחנו היום חיים בזה אולי אפילו יותר מדי, אבל זה לא בניגוד לערכיות, והטעם של האחד במאי לדעתי הוא ניסיון להתמודד עם שאלות ערכיות ולראות את הקשר בין המקרו לבין המיקרו, בין הסוציאליזם מלמטה והסוציאליזם מלמעלה. תודה לאהרון. אנחנו נעבור כרגע לשלב ההתייחסויות או השאלות, ואני מבקש שמישהו, כל מי שרוצה לשאול, אם זאת שאלה קצרה, אז אנחנו, אז אהרון יתייחס אליה, יחזור. אם מישהו רוצה להתייחס בצורה יותר מסודרת, בקצרה, אז הוא מבקש להגיע הנה כדי שהמיקרופון יקלוט אותו. לא, אני חושב שיום שישי היום, אם רוצים לפחות סבב אחד של התייחסויות, יש מקום. אם על אחד במה, אם על נושא אופי המשבר. אהרון, במקרה הזה באמת בניגוד למה שאמר אתמול בוריס, לא רואה משבר מבני, מהותי, בכלכלת הקיבוץ, או שאלות אקטואליות שאולי לא כך נגענו בהן, וזאת הזדמנות שאנחנו מארחים את אהרון. הזדמנות לשמוע ממקור ראשון. כן, בבקשה. משפט אחד. זה יהיה ארוך אמרת או? זה נייד לגמרי. זה לחברים, זה לתיחה. זה נייד, זה כזה. אני בכל זאת רוצה לחזור לאותו נושא שהתחלנו לשוחח עליו, או שאהרון הקדיש לו כמחצית הזמן שלו, והיות ואנחנו על המשבר, לפי דעתי, מדברים מספיק, וכל הסיפורים שאנחנו לא מקדישים לו זמן הם סיפורים, אני חושב שאנחנו... יש לי הרגשה שלא הייתי אומר יותר מדי, אבל אני חושב שאנחנו פחות מדי מתרכזים בנושא המהותי, האידאי, ואני רוצה דווקא להתייחס לקטע של סוציאליזם, אנחנו בערב אחד במאי. ואני רוצה להגיד דבר שאני מצפה להגיד אותו בציבור, כבר 40 שנה, וזה סקופ. אני 40 שנה מצפה להגיד שאני רואה שיש חזרה למפגש מחודש עם התנועה הקומוניסטית שהתפלגה ב-1905. ואני חושב שהדבר המשמעותי ביותר לתנועה הסוציאליסטית בעשור האחרון, בדור האחרון, זה מה שקרה, זה לא רק מה שקרה עם גורבצ'וב בברית המועצות, זה גם מה שקרה בהתנגדות למהפכה התרבותית של בסין, אבל בעיקר מה שקרה בברית המועצות, אחרי מה שקרה ביוגוסלביה, ומה שקורה בארצות של מזרח אירופה, אני חושב שמותר לנו היום להגיד בפה מלא שההנחות היסודיות שיש בלתי הפיכיות בנושא של קומוניזם לא הוכיח את עצמה, אנחנו הנחנו את זה הרבה מאוד שנים. אני, יש לי הרגשה שרבים מאיתנו ציפו לזה שיהיה איזשהו סיבוב, אנחנו רק בהתחלה של הסיבוב, זה ממשיך להיות משטר דיקטטורי, משטר בלתי דמוקרטי, משטר שאנחנו לא יכולים להזדהות איתו, אבל ההרגשה הכללית שלי שיש איזושהי אפשרות היסטורית של מפגש מחודש אחרי כמעט 100 שנה. זה אם לא יקפו אותם ימין, זה נכון. אבל ההנחה הבסיסית שלי היא שהם לא יעשו את זה, שהדברים הבסיסיים של אמצעי ייצור שעומדים בידיים של הציבור, אמצעי ייצור בידיים של הציבור יישאר, ושאנחנו באיזשהו מקום ניפגש, אינני יודע אם זה בעוד 5 או ב-10 או בעוד 20 שנה. ואני חושב שזה אחד הדברים הגדולים ביותר שישנם, מפני ששם יש מאות מיליונים. ויש איזשהו סיכוי שעל ידי תיעוס, אני בזמנו לנין אמר מה זה סוציאליזם, זה אלפביטיזציה פלוס אלקטריזציה. ואתם מניחו שמה הכוונה, השכלה פלוס שינוי כלכלי. ואני, ההרגשה שלי שזה לקח להם 2-3 דורות, ועכשיו לפי דעתי זה בא. ולכן אני לא יכול לקבל את ההנחה של אהרון שאנחנו הולכים בחזרה לסוציאליזם האוטופי. אני חושב שאנחנו חייבים למצוא איזושהי דרך של מיזוג מחדש
בין ההנחות הבסיסיות המרקסיסטיות שהן, לפי דעתי גם לא היו דטרמיניסטיות, לבין המחשבות הבסיסיות שלנו, שאולי המרכז הוא באמת הקיבוץ, של בניית קהילה סוציאליסטית מלמטה, של מהפכה סוציאליסטית על ידי חינוך האדם, על ידי רצונו של האדם, לבין המערכות הענקיות האלה אשר באו מלמעלה. ואני אולי זה קצת מה שאנגלים קוראים wishful thinking, אולי זה באמת מה שאני הייתי מצפה שיקרה, אבל יש לי הרגשה שהיום ב-1989 מותר להגיד שהדברים האלה קוראים. אפילו ההנחה התיאורטית של אלון שאולי יקפו אותנו מימין, מוכיחה עד איכן העניין הוא רציני. זאת אומרת, יש באמת סכנה כזאת שהם יקפו אותנו מימין, ופתאום יתברר שהם פחות סוציאליסטים איתנו. אני לא מאמין בזה שזה יהיה, אבל יש לי הרגשה כן שאנחנו הולכים פה לשינוי רדיקלי אצלם שמאפשר איזושהי התאחדות מחודשת באיזושהי מערכת של ערכים בסיסיים. ולכן אני הייתי אומר שאנחנו יכולים למצוא לקראת סוף המאה ה-20, כמו שהבנו שהקפיטליזם עשה את עצמו ליברלי יותר, ליברלי מבחינה חיובית, ליברלי יותר, ולכן הוא כאילו לפעמים קרובות עקף את עצמו משמאל, אני חושב שיש איזושהי אפשרות, איזושהי דרך של מחשבה משותפת, אם אנחנו נהיה משוחררים מהרבה מאוד דברים שאמרנו, ובצדק במשך השנים, שבה הדיקטטורה של הסטליניזם הסובייטי עלתה בעשרות מיליונים של בני אדם, אני ההרגשה שלי שאנחנו הולכים באיזושהי מהפכה גדולה מאוד ביחסים בין הסוציאל דמוקרטיה ההומניסטית לבין הקומוניזם ההולך ונעשה פתוח יותר, או על כל פנים לקראת שינויים. אני רוצה קצת לחזור אלינו, על אף שאני מסכימה עם יהודה שגם בברית המועצות כנראה חל מפני מי הקומוניזם לפחות נכונות לחזרה. ואני חושבת, אבל אם אנחנו רוצים להיפגש אי שם, אנחנו צריכים קודם כל עוד פעם לחזור למקורות הללו, כי אותם השמות שאתה ציטטת, אהרון, הם היו ידועים כמדומני למייסדי הקיבוץ הראשון, השני, השלישי, הם חיו את זה, הם הביאו את זה, הם היו בני תקופה. הם לא ידועים במידה מספקת לנוער שלנו, גם לא לבניי. ואני נזכרתי כאשר דיברת שהיה פעם משהו, ואני חושב שחבל מאוד, כי אני בהחלט מסכימה איתך שאין שום ניגוד בין אידיאולוגיה לרווחיות. מצד שני, מה שקשה לי לקבל מדברים שאמרת, אולי לא התכוונת, אבל הנושא של לקחת גורם אחד כמו עבודה עצמית ולבדוק אותו זה פשטני מדי, בגלל שאינני חושבת שעבודה עצמית בלבד היא הגורם שיכול להבדיל בין רווחיות לאי רווחיות. כי מה שלי ברור שיכול להיות גורם אחר מאחורי הנושא הזה, שאותם הקיבוצים שהכריחו עצמם לדבוק באידיאל, ואני מקבלת אותו כאידיאל וכהלק של אידיאולוגיה, הם גם היו חייבים להיות בעלי יוזמה גדולה יותר, אולי לעמול קצת יותר. ואני חושבת שהניתוח מעמיק של מה שקורה לקיבוץ הדתי, הוא היה עוזר לנו להבין איפה אנחנו יכולים ללמוד מהם, איפה אנחנו אולי עשינו משקה. והייתי מאוד רוצה שניתן באמת את הדעת למה קורה שם. בנוסף, פתאום עלה לי שנכון שהמשבר, ואני חוזרת לנושא של המשבר יהודה, הוא לדעתי אומנם נובע המשבר האידיאולוגי נובע מהמצב הכלכלי. זה שהוא תופס את כל צורת החיים שלנו אינו מפליא אותי, כי בסך הכל עם בוריס אנחנו אתמול דנו על ההכרח להפריט את החברה מן חיי חברה, חברה מן הצד הכלכלי של המשק. פשוט מכיוון שלא הייתה לנו הפרדה, לא מפליא כלל שמשבר כלכלי הוא תופס את כל הקהילה כולה והוא מעמיד בסימן שאלה. להבדיל מבוריס, אני לא מאמינה שיש הכרח להפריד את זה על מנת שזה לא יקרה לנו בעתיד.
זאת אומרת, אני לא מגיעה למסקנה הזאת, אבל אני לא מתפלא שזה מה שקרה לנו. כי לא הייתה לנו הפחדה, לא רצינו הפחדה, זה היה הלק של אידיאולוגיה. מה שאני באמת רוצה לשאול בכל זאת, זה אתה מחנך ביסודך, כך לפחות אני מקווה. כן, כן. שאולי בכל זאת תתייחס במעט מה אנחנו יכולים לעשות על מנת שוב להחדיר את אותה אידיאולוגיה במשהו יותר. האם אתה רואה פתרון לזה, שנוכל להחדיר לדור הצעיר? כאשר הסביבה היא עוינת. שוב, אני מתארת לי שגם ב-1900 לא כל העם היה ספוק האידיאולוגיה, אבל לפחות מספיק אנשים בעלי קומה כדי שיוכלו להוביל את השאר. לא מחובר לשום דבר. אני רוצה להגיד שני דברים ולשאול שני דברים. להגיד זה, א', בקשר לעניין של האידיאולוגיה והרליחיות, אחד מהדברים המעניינים שהמפעלים, האסכולות של הניהול המודרני והתעשייה, במחקר הזה שעושים, והניתוח שעושים כל הזמן, דווקא הקפיטליסטים, ממה נובעת הרליחיות, ומה הקשר של הרליחיות עם, ולוקחים את המפעלים הכי רווחים ביפן ובעולם וכו' וכו', אחד מהדברים המעניינים שהרווחיות כן קשורה לאידיאולוגיה, לאידיאולוגיה של הארגון, של המפעל, ולא משנה איזו אידיאולוגיה. עצם העובדה שיש אידיאולוגיה. זאת אומרת, טוב, זו דוגמה אחת, אבל יש כל מיני אידיאולוגיות, והדתיים זה גם אידיאולוגיה. זאת אומרת, במידה ולארגון יש איזשהו גב, איזה עמוד שדרה אידיאולוגי, שהאנשים באים מעורבים בו וחיים אותו והעניין עובר, הרווחיות עולה. והיום גם מפעלים, גם בארץ, מספר מפעלים, מפעלים מאוד גדולים או מודרניים, מנסים להקנות איזושהי, אני קורא לזה אידיאולוגיה, כל פעם איזושהי תפיסה. איזושהי תפיסה ניהולית, תפיסה ארגונית וכולי, שכולם מעורבים ושותפים, לפחות הרמות הגבוהות ביניים ותת מנהלים וכולי, ואפילו מנהלי מחלקות, ולערב אותם בתפיסת הארגון וכולי, ואיזושהי שפה משותפת, ומעבר לנושא של הכסף ושל התשלום, אלא מבחינת מטרות הארגון, וטוב לאדם, והתפתחות האדם וכך הלאה, כל אחד עם אסכולה שלו ועם האידיאולוגיה שלו, אבל זה חלק מהמסקנות. של הניתוח של דווקא הקפיטליסטים על הרווחיות. דבר שני שרציתי להגיד זה בקשר למה שאהרון אמר בעניין משום מה, דווקא בקיבוץ העלומים יותר ארוכים. זה לא מקרה. הסיבה לכך שבדור הזה העלומים ארוכים יותר, היא שהנער, הילד דאז, לא היה לו מה לבחור. הוא לא היה צריך זמן לבחור ובגרות לבחור כלום. הוא קיבל את מסלול החיים כעובדה מוגמרת. הוא היה צריך פשוט לבצע את זה, ללמוד איך לבצע ולבצע. בשלב הנוכחי, בצורה הדרגתית, האופציות נפתחו. הנער יכול להחליט הרבה דברים. החל ממי הוא מתחתן, וכאלה, איפה הוא יגור? כמובן עובר דרך מה הוא יעסוק ומה מקצועו, איזו השכלה הוא רוצה לרכוש ומי יהיו החברים שלו. כל זה לא היה קיים. הנער, לצורך ההחלטה בין הבחירות האלה, הוא זקוק לבגרות, זקוק לזמן של תהליך ההבשלה הזאת. לא במקרה בקיבוץ, התהליך ארוך יותר, בגלל שהנער בקיבוץ יש לו אופציות הרבה יותר רחבות, האופציות שלו יותר פתוחות, מכמה מובנים. אחד, ההכנה שלו, היכולת שלו להתמודד, גם בתנאים קשים יותר וגם טובים יותר וכו', זאת אומרת, הנכונות שלו, היכולת שלו להשתלב במגוון הרבה יותר רחב של אפשרויות, זה מלא כללית האופציות שלו לגבי אחרים. שנית, הסיכוי שלו לחזור, האפשרות התיאורטית שהוא תמיד יכול לחזור, תמיד יכול להעריך את הבחירה, את תחום הבחירה ולחזור,
זה מעלה את השקט של האפשרות להמשיך להתבגר, להמשיך להתלבט, ולכן התהליך הזה, ההכרח להתמודד עם ההחלטה, לא בוער, ולכן התהליך ארוך יותר. וזה, לדעתי, כפי שאני רואה את זה, זה מובן מאליו. והשאלות, או יותר משאלות זה חרדות, שני נושאים כבדים שאני חרד בשעה הזו, והם קשורים, אחד לפחות קשור למיקרו ולמקרו. אנחנו בארץ היום בתהליך מהיר מאוד, כללית בארץ ואנחנו בקיבוץ, של השתלטות על, בכלל על מציאות חדשה, וזה מציאות הבנקים. מדיניות של כלכלית שקובעת התפתחות פוליטית, התפתחות חברתית, מוכתבת על ידי מין ארגונים גדולים ביותר, שבלי שום הצדקה מוסרית, פוליטית, הגיונית, כלכלית, שום סיבה שאני יכול להבין אותה, למעשה מכתיבים את המדיניות, יותר חזקים מהמדיניות הממשלתית, שקובעים מציאות במספרים, לא רק המצב של הקיבוץ. נודע אתמול על ההפסדים של הבנקים בשנה שעברה. למרות זאת, הבנקים היו הסקטור שהעלה את המשכורת הריאלית בצורה הרבה יותר גדולה מהממוצע במשק, מדברים על 40%, עלייה ריאלית בין 29-43% לפי הבנקים, למרות העובדה שהם לא שייכים לאף אחד, ושלמעשה הם לא שייכים לאף אחד, שאם הייתי יודע שיש בעלות פרטית מאחורי זה, איזה מישהו שמנהל את העסק לטובתו וכו', סך הכל זה מין ארגונים שכולנו מפחדים מהם, ושהמנגנון שלהם, הפקידות שלהם, עושה מזה חיל, ויוצרים מצב של רווחיות או רוויות בלתי... שאינם עומדות בהשוואה לעולם הזה שאתה השווית אותו, של העולם המערבי. וזה לא פלא שאנחנו לא מצליחים לעמוד במדדים הכלכליים של העולם הזה, כאשר המימון הוא עומד בצורה כל כך חסרת התאמה למציאות הכלכלית ולצרכים של המדינה. ובכל זאת אף אחד לא עושה כלום, עושה מין מצב, נוצר מין תחושה שעד לפני שבוע גם לעולם לא יצא בשום מקום. בצורה כזאת, בוטה, מה קורה, איפה, איך, איפה הבנקים, רק לפני שבוע, פעם ראשונה הייתי כתבה בטלוויזיה, ככה קצת נועזת על העניין הזה, אבל לא יודע, אני עם חרדה, עם תחושה מוזרה, ושום מפלגה לא מעיזה, כולם מפחדים, הרי מה פתאום יצאו, אולי מחר גם יסגרו לנו ברזים בכלל, לא יודע, מין תחושה שהדבר הולך ותופס תאוצה ועוצמה, ומדאיג אותי מאוד. ושאלה שנייה, זה בתחום המיקרו, בתחום התנועתי והקיוצי. אני שמעתי את הניתוחים הכלכליים של המרתון ושל הטייבי, ושמענו אתמול את בוריס גל, אבי, כשהיה פה, אבי רון, של בוריס גל, וכולם מדברים על הצורך להדק את החגורה, על הצורך, ועושים, כל אחד מסביר מה לא צריך, זאת אומרת, מישהו מסביר שבעצם גם אם התעשייה הייתה מרוויחה אצלנו, קונקרטית, עוד 100 דולר, 100 שקל לחבר ליום עבודה, גם אז זה היה תורם עוד מיליון, גם זה לא היה מוצא. אבל כן מדברים על זה שאם היינו הופכים את המטבח למטבח חוץ ועוד כמה ילדים בבית ילדים וכל הלאה, ואני עושה חשבון, אומר, נניח שהיינו מעבירים עוד 30 עבודה, עוד 30 ימי עבודה ליום, לעבודה יצרנית, בתחום הזה, בצריכה, אז גם אז היינו עושים עוד 600,000 שקל בשנה, 700,000 שקל, אז זה כן היה מוציא מהמשבר, מהחוב, אז מדברים, וכולם חוזרים כל הזמן על אותו מצב, על צמיחה תשכחו. יהיה כסף להגדיל משהו, יהיה כסף לעשות משהו.
פה משהו, שם משהו, אבל רוצים להגדיל? רק על ידי הון פרטי. זה לא אומרים, אף אחד אומר לגמרי, לגמרי מפורש, אבל זה הרמז. הרי אני, מבחינת ההשקפה, אני חושב שבלי צמיחה, אין יציאה ממשבר בכלל. משבר יכולים לצאת רק מצמיחה. רק על ידי צמיחה, אפשר לבלום, אפשר קודם לבלום, אחר כך, אבל באיזשהו שלב צריך להתקיף. בצהל למדנו את זה טוב, זאת אומרת, ברור שאתה יכול להגן ולהתבצר, אבל אי אפשר לנצח, לנצח זה רק אם אתה מתקיף, אם אתה יוצא מזה, אם אתה פורץ. וכולם, כל הזמן, חוזר ויותר ויותר מורגש העניין של כביכול ההכוונה לא לפרוץ. וגם זה, אני מלא חרדה בגלל הגישה הזאת, בגלל הכיוון, שנראה מין כיוון שדווקא לי יוצר תחושה שבעצם אין יציאה, זאת אומרת, זה לא מוביל לשום פריצה, לשום יציאה. זהו, נכון. מתי מעט שנשארו, בכל זאת, נענה בקיצור. אני אתחיל מהשאלות האחרונות, בעיות המיקרו ומשהו נסיים במקרו. בעיית הבנקים. תראה, הבנקים צריכים להיות רווחיים. אם הם לא יהיו רווחיים, אנשים לא יחזיקו שם פקדונות ולא יגייסו הון בשוק הבינלאומי. יחד עם זה, אני מודה שקיימת בעיה, ולכן לא היה לי שום מוסר כליות להיאבק על זה שהבנקים ימחקו חובות לתנועה הקיבוצית. ואני שמח שבזה הצלחנו, והם ממהרים ועושים את זה כבר עכשיו. עד כדי כך, זה התפלאתי באמת שבנק הפועלים החליט להראות אפילו על הפסד. כלומר, הוא לא חילק אפילו את... יכול היה לחלק חלק מהמחיקה לשנים הבאות, כי בסך הכל המחיקה תהיה ארבע שנתית. בכלל, כל התוכנית היא, נקרא לזה. על ההפסד הוא לא רק מהחלק של המחיקת החובות של... לא, הרוב הוא של בנק הפועלים. לא יודע, קופת חולים יש גם כן הפסדים ויש סולל בונה, אבל נדמה לי שהפעם זה התנועה הקיבוצית וקור. והמימדים של התנועה הקיבוצית לעומת קור הם עצומים. אבל היה להם שיקול לעשות את זה הכל בבת אחת, אינני יודע. כי יש בעיה, מה יחשבו על בנק הפועלים בעולם? זה סיכון מאוד רציני, וסך הכל הבעלות של בנק הפועלים היא סימפטית. תדע לך, זה שהבעלות היא ציבורית, ואני יודע, אני דיברתי היום על הבעיות של הלמה בגלל בירוקרטיזציה, בגלל שאין בעלים קונקרטי, אבל יחד עם זה אני מעדיף את הבעלות הנוכחית של בנק הפועלים. הם התחשבו בתנועה הקיבוצית עד עכשיו. הוא אתמול אמר, עכשיו הוא מניח שאמת שלהם עשו, ועתיד המשק הקיבוצי יהיה תלוי בקיבוצים ובממשלה. אבל בסך הכל, כשבנק הפועלים הסכים להגדיל אובליגו, לא רק למחזר, אז רק אז בלל הלך לקראת. והמזרחי עד היום לא מוכנים למחוק. ועם דיסקונט אין לנו בכלל קשרים, כי הם ברחו מאיתנו. אז הבעלות של ההסתדרות על בנק פועלים היא בהחלט חיובית. אבל היות והחוב גדל מפני שלא היה כושר החזר, אז כשאין לך כושר החזר אתה מקבל כנס, אתה משלם ריבית עוד יותר גבוהה. ומה שאני טענתי כל הזמן שזה פיקציה. הרווחים של בנק הפועלים ב-87 לא היו אמיתיים. הוא רשם רווחים, כי הוא רשם הכנסות כביכול. והוא כאילו מחזר אותם. אבל זה היה באמת פיקציה, וזאת הייתה באמת שגיאה. כי לכן עובדי בנק פועלים אמרו, אתם מרוויחים, אז מגיע גם לנו. וזאת הייתה באמת שגיאה. אגב, הבנקים בהסדר רצו להגיד, לא למחוק. כי הם אמרו, קליינטים שמוחקים להם, אנחנו יותר לא עובדים איתם. וזה הבעיה של פשיטת רגל. ברגע שאתה לא מחזיר, אז אתה כבר לא עוסקים איתך. אבל אנחנו לא יכולים לפשוט את הרגל, ואנחנו רוצים להמשיך לעבוד עם הבנקים. ואף על פי כן לחצנו על מחיקה. והאוצר היה איתנו בעניין הזה, מפני שהוא ידע שהשכר הפועלים אין לו שום אחיזה ברווחיות האמיתית.
וזה משך את השכר בכל המשק. מה שדיברתי על המור, לא היה לזה שום אחיזה במקורות הריאליים. ולכן ההסדר שהלכנו אליו היה הסדר, אני חושב, חשוב למשק. הוא החזיר את הבנקים לריאליה, הוא אמר, ריבית החריגה כעונש זה פיקציה, זה אתם לא יכולים את זה לחשב כרווח, ולכן בבקשה תמחקו, ואת השאר נחליף להלוואות לזמן ארוך על ידי גיוס הון זול על ידי, הממשלה. אבל הנקודה באמת המדהיגה היא שאין במדינת ישראל כיום תקציבי פיתוח. בריבית נמוכה, לזמן ארוך, אפילו הייתי אומר לא צמוד.